קהל קדוש, בעקבות ההגבלות החדשות והמגבלות החדשות, אז אנחנו מותרים בבית הכנסת עד 19 או 20 איש. 19 איש. ואם יש משהו שאנחנו לא רוצים לעצור, כל הצוות שלי שהגיע לכאן, כל מה שאתם רואים, כל ההפקה הזו, כדי להרים שידור לייב, אם יש מה שאנחנו לא רוצים לעצור, זה את השיעורי תורה שלנו. כל מנגינה אפשר לעצור. כל מנגינה בסוף אפשר להפסיק. יש מנגינות שכדאי לעצור, יש מנגינות שחייב לעצור, אבל יש מנגינה אחת שאסור שהיא תעצור, ואת המנגינה הזאת של התורה הקדושה אי אפשר להפסיק. אם יש מה שמחיה את העם היהודי, מחיה את הנפש שלנו, את הנשמה שלנו, מטיב איתנו, שנה את המידות שלנו, גורם לנו לחייך ולעשות שלווה בביתנו, טוב לבנינו ובנותינו, ולעשות שלום בעמנו, זה התורה הקדושה שנתן לנו אלוקינו, אבינו שבשמיים. והיא מעוברת על ידי שיעורי תורה. אז גם אלה שרוצים לעשות שיעור תורה, אפילו שזה מצומצם לעשרה אנשים, אנחנו באים מערך לא תמיד לייב, אני מקווה שלנצח יהיה הלייב האפשרות, זה הפקה מאוד גדולה, מאוד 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 יקרה. מכאן אני רוצה להגיד תודה רבה לאלה שמזמינים את השיעורים, לאלה שתורמים כדי לארגן את כל הצוות הזה, כדי לחסות כל ההוצאות, של כל ההוצאות שיש להגיע לכאן. אני מודה לכל מי שמזמין שיעור, לכל אלה שעוזרים לנו להמשיך להגדיל תורה ולהדיר. מבחינתי זה לא מובן מאליו. אני חייב לכל אחד, אחד ואחד תודה רבה. שקודם כל בזכותכם, הלימוד שלומד בבוקר, אני יכול להעביר אותו בלילה, ולא להשאיר רק לעצמי. שנית, שאני יכול להביא את כל הצוות הזה איתי, בלי להוציא כספים מכיסי, מה שעשיתי 5.5 שנים. אני מודה למזמינים של הערב, לאלמנה, לילדים, לבנים, בנות, לאורחים ולאורחות כאן, שהיו איתי בשיעור הזה. יש דבר אחד באמת שאסור להפסיק, זה את המנגינה הזו. אי אפשר להפסיק. אני אודה ומודה לאלה שלא יפסיקו אותה, שהשידורים אצלהם בבית, בכותלי הבית או בכנסת, אמנם יהיו מצומצמים באנשים, אבל הם לצפייה של מאות ואלפים בבית, שאחר כך צופים בעוד אלפים ועשרות אלפים. בכל הערוצים שלנו, יוטיוב, פייסבוק ועוד ועוד ועוד. אז ברוך השם יום יום, בזכות השיעורים אנשים משתנים, וישתנו בזכות אנשים כמוכם, שמזמינים ועוד יזמינו שיעורים. מי שרוצה להמשיך להיות חלק מהארגון, לעזור, לתמוך, להזמין שיעורים, 050-63-222-63. המטרה היא אחת, אצלי בשיעורים, אין הוראות קבע, אין התרמות, אין דמי כניסה. אני אומר את זה עם שמחה ועם הרבה גאווה, שאנחנו באים נקי לשיעורים. אבל המערך הזה, זה בזכות אלה שמזמינים. החינם שכולם באים, זה בזכות אלה שנתרמים ותורמים. ולהם אנחנו, כולנו, כל הצופים בבית וכאן מודים. ואני באופן אישי רוצה להיות עם הכרת הטוב אליכם, המזמינים של השיעור הזה, הקודמים והבאים. בזכותכם לכל העם הזה, יש שיעורי תורה, דברי אלוקים חיים. צופים בנו עכשיו בלוס אנג'לס, בניו יורק, בצרפת, בישראל, בכל מקום בעולם. אתם לא מאמינים איזה תגובות, איזה שינויים. אנשים שהיו בשאול תחתיות יצאו משם. בזכות סרטון שנעשה מתוך בית. בזכות שיעור שהיה אצל משפחה מסוימת. כי יש דבר אחד שהיא הורה, היא התורה. אל תקרי תורה, אלא הורה. כי ליהודים הייתה הורה ושמחה. מתי יש הורה ושמחה? שיש תורה. תורה משמחת. מי שיהודי, תורה משמחת אותו. אם הוא שומע תורה ולא שמח, שיבחר ישראל ביתנו. קהל קדוש, אם יש כאלה שנפגעים, שיבחר המשותפת. אין הבדל. קהל קדוש, אני מודה לכם.